קדושים תהיו כי קדוש אני. בכם בחרתי מכל העמים להיות לי לעם. לא תלכו בחוקות הגויים. אתם יודעים מה פירוש המשפט הזה? יהודי עם לב של יהודי שקורא בתורה פסוק שבורא עולם אומר לעם ישראל, בנים אתם להשם אלוקיכם, אני בכם בחרתי מכל השבעה וחצי מיליארד אנשים שיש בעולם, בכם בחרתי להיות בנים שלי. איזה עושר, איזה... מי שמבין מה מדובר פה, היה צריך לרוץ במחובות, לצרוח לשנה מרוב עושר. מה אתה שמח, איציק? אני פתאום עכשיו הבנתי מה הולך פה. אני מתוך אותם 13.2 מיליון יהודים, שהם הבנים של בורא עולם. יש עולם כל כך גדול, 7.5 מיליארד, ובנו כתוב מפורש, והגויים מודיעים. הגויים מודיעים. אני באמריקה חי איתם, אומרים, היי, listen, you are the chosen people. אומרים הגויים, לא מכחישים. אתה קדוש, אתה כמוני. אני הבאתי אותך למדרגה שלי. מה אתה הולך לבר כמו איזה כלב שוטה, מזיל ריר, מסתכל שם על הבחורות כמו איזה אחד שבחיים שלו לא ראה משהו? מה זה ההתנהגות הזאת? אתה לא מתבייש? בן שלי ככה מתנהג? אתה הנציג שלו בעולם וככה אתה מתנהג? יושב בבר עם הרגליים על השולחן ושוטה וויסקי ובירות? זה התכלית של היהודי בעולם? זה אוי לבושה הזאת. זה הבן שלי, זה עם סגולה זה. מה ההבדל בינו לבין ויני או לאחמד? אם היינו שומעים עכשיו רק קול יוצאת מהשמיים, גועל נפש, איזה בנים עלובים יש לי, היינו לוקחים ללב או לא? היינו מתחילים לבכות מצער ומבושה? אם לא, אז אתה כבר לא יהודי, חביבי. אין לך לא, אין לך לב, אין לך כלום, אין לך. והמצפון שלך כבר מת לגמרי. אם השם בא אומר לך גועל נפש איך שאתה מתנהג, ואתה ממשיך עכשיו לחזור לשטויות שלך כאילו לא קרה כלום, מה עוד נשאר לומר? מה? עם הספר, בנים של הקדוש ברוך הוא, הלכו, הביאו כמה גויים מארצות הברית או מאירופה, משלמים לכל אחד כמה מיליונים שיבוא, ייקח חתיכת אור ויזרוק אותה לתוך רשת. וזה יקבע אם יהיה מאושרים או שהם יהיו אומללים בחיינו. יש לך טיפשות יותר גדולה מזאת? רק מראה לך איזה רמה אפסית הגענו. אתה מאמין בעשרת הדיברות? אתה מבין שבעשרת הדיברות כתוב שאתה יותר גרוע מיאסר ערפאת? מה כתוב בתורה? למי יש עונש יותר גדול? לרוצח או למחלל שבת? בעשרת הדיברות, מה בא לפני מה? זה בא מהחשוב אל הפחות חשוב. שבת בא לפני לא תרצח, העונש על שבת יותר גרוע, זה מוזכר יותר פעמים בתורה, והכנסות של מחלל שבת בחיים הרבה יותר גרועות מרוצח. אתה מאמין או לא, זה לא משנה את המציאות. אפשר להוכיח לך בשעה שזה אך ורק נכתב על ידי זה שברת העולם. אף אדם בשר ודם לא יכול לכתוב עמוד אחד בתורה, זה בדוק ומנוסה. גדולי העולם בהיסטוריה שלמדו כל החיים שלהם תורה, אף אחד מהם לא היה מטומטם. לא הגאון מווילנה, לא הרמב״ם ולא כל התנאים. אף אחד מאיתנו בעוד מיליון שנה לא יגיע לאחוז מהם בחוכמה. והם הניחו תפילים ושמרו שבת, אתה יותר טוב מהם? נגיד שאתה צודק והתורה לא מבורא עולם, נגיד. יום אחד שנינו מתים, אתה מבסוט, בסדר, מתת, נהפכת לחוד. אני גם כמאושר פה, בירושלים, לומד תורה, מלמד תורה, יש לי ילדים צדיקים, תראה איזה דרך ארץ, תראה איזה אישה, איזה אהבה, איזה בית, אין אצלנו בגידות, דברים, ניאוף, כל סמי, אין אצלנו את הדברים האלה, העולם החיים שלנו פשוטים ונקיים ומאושרים, אין מאושר יותר ממני. אז אני מאושר ואתה מאושר, שנינו תקו, שנינו מתים, תקו. שני מאושרים מתו, יפה, נהפכו לחול. אבל אם אני צודק והתורה היא מבורא עולם, יום אחד שנינו נמות ואני מאושר לחיי נצח כמו שהתורה מבטיחה, כי שמעתי בקול השם ואתה אין אומלל יותר ממך בהיסטוריה, שעכשיו אתה צריך לשלם עד 70-80 שנה של חיי שקר, דקה דקה, עוול אחרי עוול, חילול שבת אחרי חילול שבת, טרף אחרי טרף, חוסר צניעות אחרי חוסר צניעות, ניאוף, לשון הרע, בטלה, מושב לצים, אין לך סוף, מיליארד עבירות מחכות, ואחד אחרי השני אתה צריך לעמוד ולשלם.
תחשוב עכשיו, אם אני צודק, איזה עבוד אתה. לא שווה לך להתחיל לחקור? אתה לא אדם טיפש. הרי אם יהיה אחוז אחד סיכוי שיש בכוס רע, לא תיגע. על אחוז אחד סיכוי, עוד שלושה ימים תלך במדבר עד שתגיע למים נקיים, שלא תסתכן באחוז אחד שאולי תמות. והרי כתוב 12 פעמים בתורה מחלל שבת, אז אתה רואה שהתורה הקפידה מאוד על שמירת שבת, אז אם יש אחוז אחד סיכוי שהתורה היא מבורא עולם, איך לא רועדות לך הידיים שאתה מניע את המכונית בשבת? הרי כתוב לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. מי אמר את זה? ביאליק? מי אמר את זה? תחשוב! אין חוכמות, התורה זה לא פיקניק. התורה זה לא עולם הזה שאתה יכול לעבוד על השופט או להציע לו שוחד. בעולם האמת, על כל דבר ודבר עתיד אדם ניתן לחשבון. מה? אתה חושב שאם תיתן סיסמאות נגד הדתיים ונגד הדת ונגד הרבנים ונגד התורה זה ישנה משהו מהמציאות שלך? בסופו של דבר אתה וסדאם חוסיין, שניכם מגיעים לאותו בית דין, מה אתה חושב? לא יעזור לך כלום, גם אתה חושב שאתה הומני ומשכיל והדרך שלך היא האמת. אתה לא יכול לברוח מהאמת. מי שלא רואה מה קורה לנוער היום, אין לך שקרן יותר גדול ממנו. אין, תביאו אחד מהם, תחברו אותו למכונת אמת ותשאלו אותו את השאלה, מי השם בחורבן? האם החינוך החילוני הנוראי שלימדו ב-40 שנה האחרונות בארץ גרם לחורבן הנוראי של בני הנוער, אלימות וסמים ומגפת הגירושים וכל מה שקורה היום בארץ, דברים נוראים ממה שקורה היום? והם יגידו לו, מכונת האמת תישבר לרסיסים מהשקרים האלה. מי יכול להגיד לו על כזה דבר? אז לא אכפת לך מהילדים שלך, מה אתה עכשיו מתעסק דת, לא דת? יש כאן צרה לאומית, אינטרס לאומי ממדרגה ראשונה, בלי קשר לדת. גם אם היה ידוע בוודאות שהתורה חס ושלום היא שקר, כמו אצל הנוצרים והמוסלמים שהרבה מהם בעצמם יודעים שזה בלוף. חס וחלילה, גם אם היינו יודעים שבתורה שלנו יש גם כן הרבה טעויות מטופשות, כמו בנצרות ובאסלאם. גם אם היו יודעים את זה, עדיין היה אינטרס לאומי ממדרגה הראשונה לעודד תורה וישיבות. כי בלי ישיבות אין עם ישראל. מה ששמר את עם ישראל, עם היהודי, זה אך ורק לומדי התורה. נכון, היו גם דתיים שלא לומדים, אבל מהם זה לא היה הלפיד של עם ישראל. מה שהחזיק את עם ישראל לאורך שנים, לאורך 2000 שנה בגלות, בתור עם יהודי, זה אך ורק הישיבות והקהילות ששמרו שם מצוות. אם היום אתה מבטל את זה, תוך דור אחד לא יישאר יהודי אחד בעולם. אחד לא יישאר. עם כל מה שקורה היום בעולם החילוני, שכמעט כולם מתחתנים עם גויים פה באמריקה ובאירופה, וגם בארץ יש מגפה של נישואי תערובת, אותו אחד לא יישאר אף אחד, הם לא מבינים את זה. אכפת לך שהילדים שלך יהיו יהודים, הנכדים שלך שיהיו יהודים, אז אתה חייב לתמוך אתה בעצמך בתורה ובישיבות. בלי קשר לדת, אמרתי לכם, גם אם היית יודע שהתורה היא שקר, אבל התורה, איך אומרים באנגלית? It serves its purpose. זה מונע סמים, זה מונע פשע. בעולם האמת, אתה רוצה להגיע לאן שהיהודים מגיעים, תחיה כמו יהודי. ויהודי זה א' שבת, תפילין כל יום, תפילות, לימוד תורה כל יום, לא להתגלח בתער, לא לדבר לשון הרע, לא לעשות עבירות מין. יש רשימה. אתה רוצה להגיע לאיפה שצריכים להגיע, אתה צריך להרוויח את זה ביושר. אף אחד לא יביא אותך לשם בגלל שסבא שלך בתימן היה רב. להפך, זה רק מחמיר את מצבך שבעתיים, שבאת מגזע של כזה צדיק, וכפרת ובגדת ועשית הכל הפוך מהסבא שלך. אפילו על כבודו לא חסת. זאת שסבתא שלה הייתה מוכנה למות, לא להוציא שערה מהכיסוי, או שלא יראו לה את הברכיים או את השוקיים וכו'. היא רבה, למה לא נותנים לה להציג את הגוף הארון שלה בכל תמונה בעולם, שכולם יסתכלו איזה בהמה היא. זה מה שהיא עושה. שימו לב מה הולך היום. לא סתם רוצחים לנו ילדות, כותפים להם בעיתונים, בואי לקורס לדוגמנות, נעשה לך אלבום, אונסים אותם אחת אחת. כל אלה שרוצות להיות שחקניות קולנוע, אם ההורים שלהם היו יודעים מה הן צריכות לעבור עד שהן יהיו שחקניות, היו יורים לעצמם בראש. תחשבו איזה חורבן. כל זה בגלל שגדלו בלי תורה.
הפקרות איש הישר בעיניו יעשה. ואם בחוקותיי תמאסו, כמו היום בארץ, אוף, נמאס כבר מהדת, נמאס מהרבנים, נמאס מהתורה, תורה, תורה, כל מקום, נמאס, ישיבות, נמאס, נמאס מאוכל כשר, נמאס משמירת שבת, נמאס מאין אוטובוסים בשבת, נמאס מכפייה דתית, ממציאים. מה הם אומרים? מה קרה? חזר בתשובה, התחרפה? השתגע? פירוש, מי שמתחיל לשמוע בקול השם הוא משוגע או מטומטם. שומעים מה הם אומרים? יש בושה יותר גדולה, והם מצערים את שומרי המצוות, הם מצערים את לומדי התורה, אף על פי שבזכותם הם נושמים. אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. לא לומדים את התורה שלי מסביב לשעון, חוקי הטבע מתבטלים, העולם חוזר לתוהו ובוהו, נגמר הכל. לא יהיה להם את הכדורגל המטופש שלהם ואת הכדורסל ואת כל השטויות במיץ עגבניות שהם רצים אחרי זה. הרי בזכות כל מה, מה יש את זה היום? בזכות מה הם נושמים? בזכות מה הם רצים? בזכות מה יש להם מקום לגור? בזכות מה יש להם אוכל לאכול? אך ורק בזכות לומדי התורה. מי שרוצה להינצל, לא מחר, עכשיו, הלילה כבר מתחיל להתעורר. מחר כבר יהיה מאוחר. תקום מחר, תחזור לתה, נס קפה, עיתון, שטויות, אינטרנט. כל אחד והשטויות שלו, כבר לא תזכור שהייתה הרצאה. עכשיו, עכשיו, הרגע. כל אחד עכשיו יגיד, ריבונו של עולם, גמרנו, נגמרו המשחקים. אי אפשר רגל אחת בעולם החילוני ורגל אחת בישיבה. אי אפשר. זה לא כבוד שיהודי ככה יפזר עשן כמו זה פלגמט ברחוב. זה לא כבוד. אתה בן של בורא עולם, מה זה? זה צחוק זה? מסתובב ומפזר עשן וכולם סובלים מסביבך? גם מזה כדאי להיגמל. אבל קודם כל סמין, זה יותר, זה דופק לגמרי את המוח. עוד שנה, שנתיים, הראש של החיים שלך נגמרים. נשרפים לך תאים במוח, כל אישון, כל כדור, כל אקסטזי, כל הדברים האלה, הורס את המוח. כימיקלים, הגוף לא בנוי לזה. הנקודה היא, בלי תורה לא מתקדמים, בלי מוסר לא מתקדמים. כל אחד מכם ייקח את עצמו בידיים, תתחילו בדברים החיצוניים, תתחילו להשתנות בצורת לבוש שלכם. מספיק להתלבש כמו הומואים משנקים, מספיק. זה לא הדרך של עם ישראל, כל אחד, גדים צמודים, אדום, ורוד, קוצים, עגילים, מספיק עם הדברים האלה. אתה בן של הקדוש ברוך הוא או שאתה בן של מי יודע מה? מספיק, זה בושה בשבילנו. למה אני צריך להתלבש כמו ספורטאי באמצע הרחוב? מה, אני במגרש הכדורגל? מה, אני בחוף הים? לכל מקום יש את הבגדים שלו. אתה בא לעשות ספורט, תלבש בגדי ספורט. מה אתה מסתובב עם בגדים קצרים חצי עירום ברחוב? מסתובב, כולם מסתכלים עליך. אם לא לומדים תורה, לא מתקדמים לשום מקום. אין עם הארץ חסיד, כתוב. אי אפשר להיות בור ועם הארץ, לא לדעת שתי משפטים בתורה ולהגיד אני דתי. אני אוהב השם, אני יש לי חלק לעולם הבא. מה פתאום? בבא מייסס, לא יכול להיות. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, כתוב, שנאמר וכו' וכו'. ומה כתוב? ואלו שאין להם חלק לעולם הבא. ויש שם רשימה שלמה של אנשים שחס ושלום איבדו את הכל. יש כאן מישהו שרוצה להפסיד חיי נצח של תענוגות שירים את היד, אחד. יש כאן מישהו, לא יכול להיות שאדם סדיסט שרוצה לגרום לו ולילדים שלו חס ושלום איבדון לנצח נצחים. אז על מה מדובר כאן? מה אתם חושבים, שלהיות שומר מצוות זה בגדים? לא ביקשו לכם להתלבש שחור, לא כובעים, לא זקנים, עזבו אותנו מהתחפושות. מה מדובר כאן? שבת, זה הבסיס של כל בית יהודי. נישואי התערובת עולים כל שבוע. עוד מעט לא יישארו יהודים בעולם, החילונים לא מבינים. היום זה כבר לא מדובר עכשיו אם התורה אמת או לא. אם אתה בחרת להיות חילוני, הבנים או מקסימום הנכדים שלך התחתנו עם גויות. ועבדת, כל השושבת של 3,300 שנה נקטעו ואתה השם. כי תשוב אל השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך. התרחקת, תחזור. איך אבא אומר לבן שלו? תחזור. לא, אבא, פישלתי יותר מדי, אני מקרה אבוד. לא, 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 בני היקר, תחזור, תחזור, בסדר, מחכים לך. העיקר תחזור. ככה השם אומר לך, תחזור, תשוב אליי. כל רגע ורגע אני מנסה אותך אם אתה תשמור את המצוות שלי או לא. למה? להטיבך באחריתך. להטיב לך בסוף של החיים שלך יתחיל הטוב.
אם תיקח את השכר של כל בני האדם בעולם מבריאת העולם עד לרגע זה, כל מי שהיה לו כיף כלשהו, כמו שהאמריקאים אומרים, I wanna have fun, קחו את כל הפן שהיה בעולם, של כל הדתות וכל הכתות וכל האנשים ונשים ואוכל וכסף וספורט, מה שאתה רק רוצה, חברו את הכל ביחד, לא ישווה לשעה אחת שכר של יהודי שומר תורה ומצוות שחי לפי הוראות הבורא. שעה אחת בעולם הבא עברת את כולם ביחד עם כל הכסף והכבוד שלהם והוליווד, שמוליווד וספורט ומה שאתם רק רוצים, כל הכיף שלהם ביחד לא ישווה לשעה אחת של כיף רוחני, אינפוזיה ישר לנשמה. אני נותן לכם עצה לחיים שהיא לא באה ממני, היא באה מכל הספרים הקדושים מבלי יוצא מן הכלל. תנסו לעבוד רק על המידה הזאת ברצינות. לא רק, אל תעבדו על הכל כמובן, אבל על זה בעיקר. תתחיל לאמן את עצמך להסתדר בלי לשקר, בלי לתחמן, בלי להעמיד פנים, בלי לעשות הצגות, בלי להיות צבוע, בלי להיות מה שנקרא באנגלית politically correct, בלי להתחנף לרשעים, בלי להעמיד פנים. עזוב אותך מלהיות שחקן, זה השם לא סובל כאלה אנשים, אחד שאין תוכו כברו. תהיה אמיתי, תהיה איש אמת, תמיד תודה. הרי מה זה יהדו? אם שואלים אותך מה המילה יהודי במילה אחת, תגיד לי מה זה יהודי. מה התשובה? מילה אחת, מודה. מודה מלשון תודה ומודה מלשון אמת. מודה, הכל אמת, אני מודה. ואני גם מודה לך מלשון תודה, זה כל היהדות. כל החיים האלה זה לאמן אותך להיות אסיר תודה, לא כפוי טובה חס ושלום. סור להיות כפוי טובה זה דבר נורא, כפוי טובה הוא שמתעף כפוי טובה. המון ומואב הפסידו את הזכות להתגייר לדורי דורות על כפיות טובה, על דבר שהיה עולה להם דולר. דולר! על דולר הפסידו חיי נצח. דולר!